על מנת לבצע את בדיקת ה-EKG, יש להתקשר למוקד הרפואי של שחל. ניתן לעשות זאת על ידי לחיצה על כפתור החיוג הכתום בתחתית מסך האפליקציה או באמצעות מכשיר טלפון נוסף. לאחר שנוצר הקשר עם המוקד הרפואי, יש לחזור לאפליקציה. אם אתם מחייגים מתוך מסך האפליקציה של הסמארטפון, נעביר אותו למצב רמקול ונניח אותו על השולחן בעת ביצוע השיחה עם המוקד. ברגע שהשיחה נענתה על ידי המוקד, יש לחזור למסך האפליקציה. כעת, האפליקציה נשלטת על ידי צוות המוקד הרפואי. הצוות יכול לצפות במצב המגע של האלקטרודות על הגוף ולהנחות אותך בהתאם. יש לשבת בנוח ולהישען מעט לאחור על משענת הכיסא. להצמיד את הידיים לצידי הגוף, כך שכל חגורת האלקטרודות תבוא במגע עם הגוף. המוקד יתפעל את מכשיר הסמארט-הארט שלכם מרחוק וימשוך את נתוני ה-EKG. במקביל לשיחה עם המוקד הרפואי, ניתן להיעזר בחיווי מצב האלקטרודות דרך מסך הסמארטפון על ידי לחיצה על כפתור האלקטרודות שבאפליקציה. חיווי מצב האלקטרודות נועד לסייע למשתמש למקם נכון את המכשיר וחגורת האלקטרודות על הגוף, כך שייווצר מגע תקין. חיווי ירוק מורה על כך שנוצר מגע בין האלקטרוד על הגוף, ואילו חיווי אדום מורה על כך שלא נוצר מגע. במקרים מסוימים, כגון מזג אוויר יבש או אור יבש במיוחד, המגע אינו אופטימלי, ועלינו לשפרו על ידי הוספת לחות לאזורי המגע של האלקטרודות בגוף. בכדי לשפר את המגע, יש להרטיב אריג בד או פד במי ברז פושרים, ובעזרתו להרטיב את חלקי האור בהם נוגעות האלקטרודות. בית החזה, מרכז החזה והצלעות עליהן מונחת החגורה, צידן הפנימי של הידיים, בסמוך לבית השחי ובקו המכנסיים, המחבר בין הטבור לעצם הירך השמאלית. יש לזכור כי גם הצוות במוקד הרפואי רואה את מצב האלקטרודות, והוא יכול לסייע לכם בנושא זה. בזמן השידור יוצג על הסמארטפון שלכם לב שיצביע על התקדמות השידור. עם סיום השידור תופיע הודעה שהשידור הושלם. המוקד הרפואי של שחל ינחה אתכם כיצד לפעול. מידע נוסף ניתן למצוא במדריך המלא המצורף למכשיר הסמארט-הארט. בכל מקרה של שאלה או בעיה טכנית, אנא פנו לשירות הלקוחות 03-5633-870.